יאללה, בואו נתחיל לאסוף. לא בא לי. יאלי, להתחיל לאסוף. אז הנה לקחנו משימה שעלולה להתפס גם על ידי הילדים שלנו וגם על ידינו לפעמים חוויה לא כיפית, למרות שהיה מאוד כיף לשחק. והנה לקחנו את ההזדמנות הזו לסדר את המשחקים או לסדר את הבית כהזדמנות ללמד את הילדים שלנו משהו על העולם, משהו על סדר וארגון. כשאנחנו רוצים שהילד יעזור לנו בכל מיני מטלות, למשל לסדר, מבחינת הילד זה לא בדיוק נתפס כמו שזה אצלנו. אנחנו רוצים שהבית יהיה מסודר. אבל לילד יש כל הזמן מין שאיפה טבעית כזאת להתנסות בהתנסויות שמהם הוא לומד. יש לי רעיון. את מה שהכנת לאבא, אנחנו נשים בחדר שינה, ואת השאר נאסוף לפי צבעים. מה אתה אומר? בוא. יאללה, בוא. בכל משימה או בכל פעולה של הילדים הצעירים שלנו, קשה למצוא את ה-reason why, את הסיבה למה לעשות אותה, כדאי מאוד לשלב משחק. אז הסדר הזה של המשחק קשור קשר ישיר אחר כך ביכולת של הילדים שלנו להפריד בין עיקר לטפל, לסדר להם טיעונים לוגיים. סידור זה חלק מההתנסויות של הילד שמלמדות אותו על משהו שנקרא חלוקה לקטגוריה. איך אני שם דברים בתוך המקום שמתאים להם. בסידור של צעצועים הוא יכול לסדר את הצעצועים לפי צבעים, הוא יכול לסדר את הצעצועים לפי צורה, הוא יכול לסדר אותם בקופסאות שונות. זה מאוד עוזר לילד בהבנה של איך העולם בעצם בנוי. העולם הוא לא בלגן אחד גדול, אלא בתוך העולם יש לי בעצם דברים שהם יותר מסודרים. כל הדברים האלה נותנים לילד איזושהי התנסות של חלוקה לקטגוריות, חלוקה לחלקים, שכל דבר מתאים למקום שלו. עכשיו אנחנו הולכים להוריד כביסה. למה אנחנו מקטרים על ערימות הכביסה? בשבילי, עם הילדים שלי, זה היה זמן כיפי. יש פה המון המון גרביים. עכשיו, איפה יש גרב תכלת עם לב? נכון. מחפשים זוגות ומחפשים צבעים ועושים את זה כפעילות של כיף. ואז זה לא נשאר לי לתשע בערב, כשאין לי כוח וסוף סוף הילדים ישנים. לפעמים אנחנו נמצאים במין תחושה כזאת של יאללה, שירדמו כבר. צריכה לנקות את כל הבית, אני צריכה לקפל כביסה, אני צריכה לשטוף כלים. למה? למה שיחכה? בוא נעשה את זה ביחד. אז אני גם מרוויחה שבתשע בערב הבית שלי מסודר. אני באמת יכולה רגע לשבת בשקט ולהתפנות לבן זוג, או להתפנות, לא יודעת מה, לעשות סידורים אחרים שאני צריכה לעשות, ולא לרוץ להתחיל לסדר את הבית, כי הוא נשאר כמו